שלנו היום על תשעה באב, ובאנו לטובה היום בינתיים. קודם כל בעניין הצום של תשעה באב. הצום של תשעה באב. כמה דברים היו כמו שביות זה. כמו שביות זה בתמוז, היו בו חמישה דברים רעים, קשים. אותו דבר גם כן בתשעה באב היו בו חמישה דברים. מה הם? א', נחרב בו הבית הראשון וגם בית השני באותו יום בתשעה באב. בו ביום נגזר רבותם במדבר שלא ייכנסו לארץ, כלומר להתהלך במדבר 40 שנה בעוון המרגלים. המרגלים מה שעשו, הם לא תיארו לעצמם מה שעשו, אנחנו סובלים כל הדורות מהם, מהמרגלים, אשר דיברו שרה על ארץ ישראל, ומנעו את ישראל כאן ששה לארץ. בקיצור, כתוב שם משהו, בתורה כתוב שבאותו יום בכו, אמר להם הכל של הולכותים בוכים, בכייה של חינם, תבכו בכייה לדורות. כאן אני מכניס את שלי, פעם באחת הלכתי לכותל המערבי בליל תשעה באב, ואני מוצא שם בליל תשעה באב, מוצא כל הרחבה, כולה מלאה אנשים, הכל, על הארץ, יושבים. כל העדה בשלה, האשכנזים, הספרדים, התימנים, זה כל העדה ובחיותיה, בוכים. אני אומר בליבי, אתם בוכים עכשיו על חורבן בית המקדש? יכולתם למנוע את זה. אני אומר, לא, רק אני בכללה. יכולנו למנוע את כל הדברים האלה. כי אם היו מאמינים למשה רבינו עליו השלום, קבלים את דברי השם, ובאים לארץ, הדברים היו נחסכים מהם, כל הדברים האלה. כן, זה עוון, הצרה, חורבן הראשון והשני. היה זה, נגזר באותו במדבר להיכנסו לארץ, רביעי, בו נלכדה באותו יום, תשעה באב, נלכדה ביתר, שהיו בה אלפים ורבבות מישראל, נפלו כולם ביד האויב, נהרגו כולם ביתר. הייתה הצרה גדולה כמו חורבן בית המקדש, זה היה בתשעה באב. באיזה תקופה זה היה? 70 שנה אחר החורבן. חמש, החמישים ההוא, בו ביום חרש תורן סופוס היווני, הרשה את האחד, והציבה לקיים את הפסוק ציון סבית. יש כאן חמישה דברים רעים שקרו בתשעה באב, אנחנו צמים לדברים האלה לתקן, להבא, מקווה שנתקן את עצמנו, מי שרוצה את האמת, היחס לארץ ישראל צריך להשתנות לטובה, להתייחס לבורא מה שעושה, אשר הביא אותנו לארץ, לקיבוץ גלויות, וכאן ברוך השם הארץ נבנית, מתפתחת בכל השטחים, אני אומר, בכל השטחים, מי שרוצה את האמת, ולא הודות לבורא על הדברים האלה, עד כאן, זה לגבי הצום. הצום הזה, הוא קשה במיוחד, לא כמו שאר הצומות. הסדר הצומות הוא ככה. יום הכיפורים אין פה פטורים, אלא כאשר סכנה. אולי כדי להבין את זה קצת, בקצת אני אומר לך, בשעה. יום כיפור לא יצאו, למשל, אדם שאשתו לא מרגישה טוב, אין מי שיטפל בילדים, ראוי ונכון וטוב, וכך צריך להיות, שהוא, אני אלך לבית כנסת, נגיד לו חזן, יישאר בבית, יטפל בילדים, העיקר שיתעצום, העיקר בכיפור, שני דברים, צום וידוי, צום וידוי, אלה הדברים של כיפור, ובכיפור לא שייך ויתור. כך וכך,
היום בדורנו יש רבנים אשר מקילים, אומרים את פיקוח נפש, היה פעם בצום רגיל, בישיבה, בוא נמאס, בחוצה, תהליך רגיל, אמר לי, לא צם, בסדר, בצנעה, מתבייש. מה יש? הוא אומר, אני מחמיר בפיקוח נפש. אמר, אתה לא מחמיר, אתה מחמיר בבטן, בבטן שלך למלות אותה, זה רשות. לעינינו כיפור, מישהו ברדעת, גם אם הרופא אומר, לא לצום, לא לקבל את דברי הרופא כאורים יתומים, אלא הרב יחקור. מותר לשאול את הרופא, או לא, הוא. פעם היה דבר כזה, הרופא אומר דברים, אי אפשר לשאול אותו, לא היום אפשר, אפשר ואפשר ואפשר לברר, אם באמת יש סכנה, אז לא לצום, אבל אם יש סכנה, כן לצום. כפי מה שאמרתי, עדיף ביום כיפור להישאר בבית, ואפילו לא להתפלל בכלל, אלא תפילה בקלות, אם כל זה צורך. וגם וידוי, וידוי, זה העיקר, צור ווידוי ביום כיפורים. כשאנחנו עסוקים בתשעה באב, תשעה באב, מרן אומר ככה, בסימן תקנת, וברות ומניקות, מתענות בתשעה באב, כדרך שמתענות ומשלימות ביום כיפורים. זה דברי מרן. שאר עצומות לא, שאר עצומות אני לא מפחד להקל, אבל בתשעה באב חמור. הראיה שתשעה באב לילה ויום התחילה צום. אז בקיצור, ברות ומניקות, מה שאני יכול לומר ככה, עד 30 יום למנקת, ליולדת, עד 30 יום מהלידה אינה מתענה. בצום תשעה באב לא מתענה. אבל אחר כך, שאר הימים, אחרי 30 יום, אפשר להשתתף, לשאול את הרופא באיזה מצב היא. כפי שאמרתי מקודם, אם היא מבחינת חולה שאין בו סכנה, אבל חולה, חולה, חולים, אז לא צמא. אני אומר כללים, כי יש הרבה פרטים, כך או כך, אבל זה הכלל. הכלל הוא, אישה יולדת, אם אחרי חודש מהלידה, חודש בלי שאלות. אני עוד פעם חוזר, חודש אין שאלות, אלא לא צמא. חודש, אני מדבר על דקה בית שעבר, אבל אני אגיד בכיפור, כיפור שם שבעה ימים. אחרי חודש, איך הנה, מי הכלל הוא, שר ככה וככה וככה, הכלל הוא, אם היא חולה, חולי, שאין בו סכנה, אני מדגיש, אבל חולי, מה זה חולי? זו השאלה גדולה. חולי, האם אם כואב הרגל או כואב היד, זה לא חולי. חולי פירושו שהגוף נחלש, ואם היא תצום, היא תחלש, והיא אכבד חוליה, זה נקרא חולי, אז לא צבא. זה לגבי מעוברת, כבודה? זהו בעיה גם, מה שאני מתקשה ואני מעוברת. אני קורא, קראתי הרבה, שמה שהאישה קורא לה, משפיע לבן. מה זה לבן? לעובר. מה שהאישה קורא, משפיע על הבלת. כל דבר. דברים מתמיהים אפילו. דברים מתמיהים. מוזיקה. ממש לא רק מוזיקה. שמחה. דברים, כל מיני דברים. משום כך, קצת להכניס כאן מוסר, הבעל שהוא חכם, אם הוא יודע שאשתו בהיריון, הוא צריך להתנהג אל התור שהיא תרגיש טוב. לשמח אותה. אני למשל מביא פרחים, אמרתם לי, למשל להביא פרחים כשהיא בהיריון. לא לצער אותה, אבל פשוט, זה פשוט, אבל לשמח, מעל המרד. מעל המרד. השנה. מה, מה אתה? תמיד. נזהר לו לצער אותה, זה חשוב. כן, זה בדיוק. זה תמיד. לצער. טוב, צדקת. תמיד. למשל, בישלה, לא בישלה, וזה... אחד אמר, זה אמר שסגולה לשלום בית, ולקפל... קפל את הטלית אחרי... ולקפל את הטלית מוצאי שבת. אמרנו, נזמין לרב שטיינמן, במקום... הרב שטיינמן, אדם גדול. הרב שטיינמן, אדם גדול. זה אדם גדול. זה אדם גדול. יש לי סיבות למה אני אומר את זה. במקום
את הכיפור הזה, תקבל את השרוולים ותתחיל לשטוף כלים. לא יקרה כלום אם שוטפים את הכלים. אני בדעה שהבעל, זו דעתי. יש איזו שאלה. שהבעל הוא שיוציא את פח הזה ולשלוט מזרוקו. אני עושה את זה. מה אמרת? אני שואל שאלה מעשית הרב. אישה קבעו לה תאריך, נגיד ניתוח קיסר, קבעו לה תאריך, כמה ימים לפני יום כיפור או כמה ימים אחרי יום כיפור? יש לה אפשרות. למה? לעשות ניתוח. ניתוח קיסרי, מתי לעשות אותו, במוכרחת, ניתוח הזה. עכשיו יש סיכוי שאם היא תעשה אחרי יום כיפור, אז יכול להיות שביום כיפור בגלל הצום, אז יכול לקרות משהו, אני לא יודע, אתה יכול לזרז אותה? אבל היא לא צמה. ממה היא לא צמה? לא, לא שאלה לעצום. לא, אז השאלה היא ככה, האם לגרום שהיא לא תצום, האם היא יכולה לקבוע תאריך של הניתוח? עכשיו שאלת אותו. האם רשאים אנחנו לגרום שלא תצום לצורך, האם יש באמת צורך? לא, אין נפקא מינה. התאריך עצמו... מה יש הבנתי ממך? אין נפקא מינה לזה או לא זה. טוב, אני חושב שהתשובה אמרה ולא מובנה. אם יש נפקא מינה... יש נפקא מינה, אני עכשיו לפי מה שהוא אומר, אם יש נפקא מינה... לזרד, לעשות סביב לכיפור, והיא לא תצום. הפוך, הוא אומר שבגלל שהיא תצום היא יזדרד. הוא אומר, בגלל שיהיה צום, יהיה זירוז. צום ידוע שזה מזדרד. אז מה לא תצטרך עם כיפור? אז הוא אומר, אם אפשר לדחות את הניתוח לאחרי, כדי שאולי ביום כיפור זה יזרז ולא יצטרכו. כי צריך מי יזרד? לא, לא, לא. מה זה? יכול להיות גם שאלה, אבל אני אומר... אישה לפעמים היא מפחדת ביום כיפור, שאם היא תצום, אז יכול להיות שזה יזרד. היא, אסור לה לעשות את הרגיל. צריכה קיסרי, ואם היא תצום יכול להיות זה יבוא רגיל. האם מותר לה להקדים? כיוון שאם תגיע לצום זה יגיע לרגיל? זאת לא שאלה כללית, זאת שאלה פרטית. תרצה מוכן לדבר ב... טוב, עכשיו גבי מעוברת, שהסתכלו בה, זו בעיה. למה משום שאני סבור שמעוברת כמה חשוב מאוד שהאישה תהיה רגועה ובריאה בנפשה, כי זה ישפיע על הבלט. רבי נפקא מינה, באיזה שלב... ממילא, אולי כדאי שהיא לא תצום, כי אם היא תצום זה יכול להשפיע, אולי, הדברים האלה. כל מה פשטות הוא, מעוברת, אומרים ככה, מעוברת אחרי 40 יום, אבל... לענייננו אנחנו, מי שיודע בעניין של הבלד, אפילו לפני 40 יום, כבר הבלד יש לו כיוונים. בזמנם לא הייתה להם ברירה, אבל היום יש צילומים, איך קוראים לזה, רנטגן, יכולים לדעת הכל. אם אלה הדברים לא פשוטים, לגבי מעוברת, אני רק יכול לומר ככה, אם היא מבחינת חולה שאין בה סכנה, אבל חולה, והמבין, אז לא תצום. הרב, יש הבדל בהיריון תחילה וסוף באמצע? זאת אומרת, תחילה וסוף יותר רגיש אצל האישה, אמצע זה הרבה יותר רגוע. יש הבדל בתאריכים? מה שאני מבין, תחילת ההתהוות, הבלד, יותר חשוב מאשר אחרי שבוע. היום מתקדם. זה מסוכן. חודש התשיעי גם. זה מסוכן לעובר. מה? יש סיכון לעובר. יפה, אמרת. אם דבר כזה, כן, את פשיטה שאלה. חודש תשיעי. זה נקבע, הדברים האלה נקבע, אני נכין, אני להתייעץ עם הרופא, על פי זה לקבוע. כן, עכשיו אני ממשיך הלאה בעניין, ילדים קטנים, אנא לא לטעות, יש הרבה שטועים, ילדים קטנים, הבן זכר למטה מגיל 13 לא צם, ולא להתעסק עמו ככה או ככה, לא צם, והבת למטה מגיל 12 לא מצא, כאמור, לא תאכלי ככה, ביקי יוסף אומר, לא הפידו, תאכל בננות, תאכל אבטיח, שתיפו ככל, קיצור, אבל משם הבעלה כן צמים, אני מדבר גבי תשעה באב, גבי כיפור יש שעות, גבי כיפור יש שעות שם, אני צעוד אז כבר, אם רוצה שם זמן. אבל אין עניין להרגיל את הילד לפני... לא, לא, לא כדאי, לא כדאי. אם רצית להגיל אותו לכיפור, אז בכיפור זה משהו אחר, שעבר ולא.
הרי החורבן הזה ייגמר סוף סוף, וכי כל החיים, כל הדורות, חורבן, סוף סוף, יגיע הזמן שכבר יביאו מלך המשיח ויבנה בית המקדש. יגיע הזמן, לא כדאי. אבל להרגיל אותו לאחרי הבר מצווה, ש... לגבי כיפור, כבוד מעלתו צודק. אבל גבי תשעה בעלי מה להגיד. בסוף אחד הרגלת אותו כולם. עכשיו גבי שטיפת הפה, אני בפעם הקודמת, פעמיים אמרתי את זה כאן, שטיפת הפה, אבל אני מדייק. אם זה צער, אז בשאר הצומות שוטפים את הפה. והנחתי הנחה לדעתי אמיתית, שכל מי שנמצא כאן, גם מקומות אחרים, יש צער אם לא שוטפים את הפה. אבל, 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 לגבי תשעה באב, בצער בלבד, לא שוטפים את הפה, אלא צער גדול. מה זה צער גדול? זה כבר... שאלתי במשפחה, אומרת, יש לה צער גדול, אני עוד פעם לוחת, אומרים, אבל באמת, אם באמת צער גדול, אז שוטפים את הפה. כיפור לא שייך. עכשיו רציתי להקדים את הדבר שבטחי את זה, לגבי מנהג אשכנז, מנהג אשכנז הוא שמיום ראש חודש הבעלה לא מתרחצים. ואני טוען, כל זה היה בחוץ לארץ. כי בחוץ לארץ, וזה גביר נוח. קר. ממילא הם לא מתחתן, לא כלום. אבל בארץ, אני למדתי את זה מהלכות יום כיפור. שם הלכות כיפור כזה. אם אדם כולו מזיע, אדם באלת, על פי הדין, אני מדגיש באלת, על פי הדין מותר ביום כיפור לשטוף את עצמו. לא לעשות את זה. קרים, קרים. כן, זהו, אני אומר, מנהג אשכנזים יכולים להתרחץ בימים האלה, גם אחרי ראש חודש אב, בקרים, לא בחמים, בחמים זו בעיה. ספרדים, ספרדים, הבעיה היא ממתי מתחיל. לספרדים, שבוע שחודש אב, על אשכנזים, מראש חודש אב. אז אני טוען לטובתם שיכולים להתרחץ במים שהם רוחמים. בסדר, חמה. מי שטעה ואכל, צריך להשאיר את התמיד אחר שאכל. הוא קצת יתעצל. דקה, מי שטעה ואכל, האם יאמר עננו או לא יאמר עננו? זהו, אם אכל כזית לא יאמר תעננו, כי זו אכילה, זה מה שהכננו. וגם... אם אכל כזית, אכילה זה כזית, וכזית כידוע, וכמה... ושתייה זה רביעית או... מי שאוכל את זה, זה כבר בעיה. מי שאכל דבר כזה, לחם, עוגה, פירות, כל מיני דברים כאלה, הנה גודל כזה, אם הוא רוצה את האמת, יוכל עוד כדי שיתחייב לך האחרונה. כי יש מקום לומר שזה כזית. זה לחם דק. מה שאומרים סיכום פוסקים, שאומרים כך. דק, לחם דק, דק, דק. יש לחם ממש דק שעושים אותו. בסדר, מתחלק. ממש, כמו... מצטרף לכזית. כל עניין של איך שזה בגודל. חצי שיעור. זה נפח, כמות, נפח. לא משקל, נפח. חצי שיעור, מה? השיעור זה נפח. אם אדם אחר חצי שיעורים. חצי שיעור אחרי שעה, חצי שיעור. מצטרפים. בכמה שיעור אדם מפסיק לומר עננו משתייה הרב, מלא לו גמב או רביעית? אדם שתה מלא לו גמב, האם יאמר עננו או לא יאמר עננו? עכשיו קודם כל מה שרציתי לגבי שתייה, ברכה אחרונה, יש, היה זה רב אחד טעם, חשב שבהבדלה חייבים לשתות כל הכוס. אמרתי לו, מאיפה למדת את זה? לא, לקח זמן רב שישתכנע. אני אומר עוד פעם את הסיכום הזה. ביום שבת קודש, קידוש ליל שבת, קידוש יום שבת בבוקר. הבדלה, כל השלושה האלו שותה מלא לו גמב. לא חייבים כל הכוס. מה שאומר חייבים כל הכוס? זה מדין רגיל שאדם חושש מי מגמר שאומר, אולי מלא לו גמב צריך ברכה אחרונה, שותים כל הכוס כדי שיתברר שהוא חייב בלי בעיות. אבל עיקר הדין, מלא לו גמב. כל השטר תאימות. יש עוד פעם אחת מלא לו גמב, עוד אחת, תגידו. זימון. זימון של ברכת המזון גם כן מלא לו גמב. מתי יותר? בליל ההגדה, אז שותים על פי הדין כל הכוס,
מי שלא יאכל כל הכוס, אז רוב כוס. לא לדוגמה, אלא זה הדברים. כוס של ברית מילה, הרב, כמה צריך לשתות? כל מה שאמרתי, זהו. שאלת ברית מילה, בדיון הבן, מה, כל הדברים. בחתונה, כשהם עורכים את החפוך, יש כל הדברים האלה, טיפה, אפשר לשתות טיפה בזירות. ברית מילה זה טיפה. אז מה מלוגמב? ברית מילה, טיפה, בדיון הבן. טעימה, מה שאני. טעימה, כן. אז מה זה מלוגמב? הבדלה? כן, הנה אני חוזר, שבת, כל מה שנוגע לשבת, מלול וגמב. גם טוב. עוד אחד, תמיד טוב בכלל שבת, יפה, שבת וטוב, מלול וגמב. עוד אחד, לגבי זימון, אלה הדברים, אין יותר. אז לזכור שבת וזימון, שבת כולל קידושים וגם הבדלה, מלול וגמב. וכל הכל זה בפסח. כל הכוס כולו. הרב, אז מי ששתה מלול וגמב בתשעה באב, האם יכול לומר עלינו או לא יכול לומר עלינו? טוב שאלת שאלה יפה. האם לול וגמב נחשב שתייה? בכאורה כן. מה הדין ביום כיפור? משתמע שזה נחשב. כן, ביום כיפור צריך לשתות פחות ממלול וגמב. בבית. מסתבר שלא יכול להגיד עלינו. אני אומר. ככה אני במהירות מה שאני יכול להגיד. הרב, תשעה באב שחל בשבוע לספי הספרדים יכולים להתקלח? לספרדים, מתי העניין של להימנע מלהתרחץ? שבוע שחל. שבוע שחל. מים קרים? מים קרים לא? הבעיה היא... חמים מסורים. הרב, תראה, אשכנזים מראש חודש, אז למה לא לספרדים שבוע שחל? גם מים קרים או פושרים, כשאמרתי, לדעתי יש מקום להקל בארץ, כי ארצנו, ברוך השם, חמה, כך הבורא רוצה, וזה טוב, חושב כמי שמסבר, ומי שרוצה ללמוד בכיפור, אם בכיפור מותר להתרחץ, כיוון שמזה עם הרבה, אז חושב כן. מדין איסטניס אפשר. מה? מדין איסטניס. אבל לא פתאום כל אחד, כל אחד. כולנו איסטניס. איסטניס פירושו הוא קפדן. היום כולנו קפדנים. אז זה אומר כאן איסטניס. הוא לא יכול להירדם עם זה. אותו דבר, אם כולם... היום הדרך היא להתקלח כל יום, אנשים מקפידים על זה, זה בגדר איסטניס. לא, אבל איסטניס נקרא, האדם יוצא מהכלל, יוצא דופן. אבל כזה, כולם כך, כולם רוצים להתרחץ. אמרו לי בשיעור שבאתי, מתרחצים כל יום. אמרו לי מתרחצים כל יום, גם מחליפים את הבגדים כל יום. חוצה כל יום. הדור שלנו ברוך השם עלה בדרגה. שאלה כמה אתה מפריע לך אם לא, זו השאלה. ברור שאתה מעדיף. כל אחד מעדיף. כל אחד עושה את זה כל יום. שבת וזימון. כמה מנחה בדיוק? מלול וגמב, נכון? שבת וזימון, מלול וגמב, נכון? באחד זה התענוג. יש אחד שעושה כל יום, יש אחד שמסתה במה. חקרתי דבקו, כשתרצו, מה שתרצו. הרב אמר שבת וזימון מלול וגמב? כן, שבת כל מה שנוגע לשבת, הבדלה, קידוש. וזימון, זה הכל. עכשיו אני שואל, גם את הכוס צריך למלות מספיק מלול וגמב, או שאת הכוס צריך למלות רביעית? לא. כוס רביעית. רביעית פירושו, או 86 לפי רבנאי, לפי שיטתי, אני בדקתי, יצא לי 87, הבדל אחד. עכשיו אני צריך למלות עד סוף הכוס? או צריך למלות רביעית? יש כאלה אומרים צריך למלות עד סוף הכוס. כן, זה שברכה ובאה. זה משהו אחר. זה עניין? יש בזה עניין? בטח שיש עניין. בהבדלה מצאינו ככה. ללכות פסח, כתוב ככה מה שאמרת. כתוב. אגב, זה עד ארבע כוסות. אבל כל מקום, העיקר להלכה שיש רביעית. עכשיו לגבי להתקלח, השבוע שחל בו אסור להתקלח במים חמים? אני כבר אמרתי, חמים אסור. גם בתשעת הימים או רק בשבוע שחל בו? בשבוע שחל בו. ביום שישי הרב, אם חל בזה, יום שישי אפשר לכבוד שבת? במים חמים? אם חל השבוע שחל בו ביום... זה לא שייך בעצם. עכשיו ככה מה עם בגדים? בשר רציתי לשאול בגדים טוב, לגבי ראש חודש אב ראש חודש אב הלאה זה הדבר הזה נדמה שהרבה נכשרים בזה מראש חודש אב הלאה אין חילוק אשכנזים ספרדים לא קונים בגדים
עכשיו יש אפשרות כמה זמן עכשיו, מתי ראש חודש בא? עוד שבוע, שבוע הבא. יום ראשון. עד הזמן ההוא אפשר לקנות. מראש חודש אב והלאה עד גמר בין המצרים, לא קונים בגדים וגם לא חפצים. אפילו עובד? גם אחר. כבר עובד אמרנו קונה ולא לובש. מה המשך יענו? קונים העיקר. וגם לא תופרים ולא סורגים ולא אורגים וגם לא מצרים את הבית. לא משפצים את הבית בטפטים. מה זה טפטים? טפטים פירושו העניין של יופש, להידור. כל זה אסור בראש חודש אב והלאה. אפשר לשפץ את הבית בדבר שמתקלקל? נגיד אבן הולכת ליפול. דבר שכן. פשוטה שכן. זה לא שיפוץ, זה לא שיפוץ. זה לא שיפוץ, זה תיקון. לא לנוי. זה על הדרך גם לעשות את ה... לצבוע את הקיר. זה על הדרך, חכה. הרב בגד שלא מברכים על השם יענו. טוב, שאלת שאלה יפה. בגד שמה? האם אפשר, כלומר בגד פשוט. אבל זה גם אסור בין המצרים, אסור לברך שזה יענו, לא? אז זה הדבר הזה. מה שידוע לי, מה שידוע לי, יכול להיות שאני טועה, בדבר הזה לא קונים בגדים, רחוד יש הבעלה כל הבגדים, כולל נעליים, חוץ. מנעלי תשעה באב, זה קונים אפילו ביום תשעה באב בעצמו, אלה הדברים. רב, עניין שהחיינו, יש עניין להחמיר לא להגיד בשבת? הרי הקדוש לא היום משחרר. כן, יש עניין להחמיר בנו? דבר גדול, הרי הקדוש אין אף אחד משלו. אף בשבת. כן, אין אף אחד משלו. הרמקו יותר לא לבוש מגדי שבת. הרי, מה אמרת? הרמקו יותר לא לבוש מגדי שבת. לא, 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 אני נעבור בטל, מה נשאר? תעשה את זה. אני חושב שהזדמנת לו ברית מילה בית שבא ברב. ברית מילה בית שבא ברב, אומר שחיינו, לא? זה אין לו שם עוד אחר, בסדר. זה הזדמנת לו, לא יכול, לא קנה משהו. הרב, אם יש פרי שלא הזדמנת לו... גם מתרחץ וגם עושה מגלח וגם עושה הכל אפילו ביום תשעה. אם פרי ש... נכון, שלא הזדמנת. לא הזדמנת. על הראייה, על הראייה. עכשיו בדבר הזה יש מחלוקת בין משנה ברולי כף החיים. האם לאכול אותו, יש ירושלמי שאומר עתיד אדם לתידים לחשבון על מה שהוא עינה ולא זה. יש עניין, היה אוסר, יש גדול, היה חוסך כסף כדי לקנות פרי חדש שלא זה. הדבר הזה מאוד חשוב, כדי להודות לבורא יתברך שמו אשר מהנה אותנו, משמע אותנו, שאני אומר את הדבר הזה. לגבי אכילת פרי, יש בו שלוש ברכות. אם אתם זוכרים, אמרתי את זה כאן. א', ברכת האילנות. ב', שהחיינו. אני הייתי רוצה שפעם מישהו יביא כאן פרי חדש, שתראו למעשה, הלכה למעשה, לברך על שהחיינו בלי לאכול. הברכה השלישית, בורא פרי העץ. להודות לבורא על כל מה שנתנו, להתרגל להודות, לא הכל בא בקלות. אבל כשהרב אומר לקנות בגדים, זה גם ללבוש אותם אפילו שקונים בלי ללבוש. טוב אמרת, לגבי... אם אני קונה ואני לא אשתם עוד חודש, קונה עכשיו לחתונה. שבוע שעל בו תשעה באב, יש בו חומרות מיוחדות. אפילו בגד מכובס, לא חדש, מכובס, לא לובשים אותו. כמה ימים יש לנו עכשיו בשנה? ראשון, שני, שלושה. לא ללבוש מכובסים, ואפילו את המיטה, לא להציע את המיטה בסדין מכובס, אלא הסדין שכבר השתמשו בו. כמה ימים יש לנו? בשעה ימים. כמה ימים יש? שלושה ימים. אז זה לא נורא, להכין חוצות, מי שכל יום לא עובר, להכין חוצות. לא בשבת. מה יעשו אשכנזים? בשבת יש אפשרי. מה? אשכנזים שמראש חודש. מה שאתה מתעסק? לא. מה זה עובד? לא, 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 לא. נשים חצי שעה, מחליפים. אפשר לקרוא את זה? אמרתי קודם שלא מחליפים בגדים. מה שאני יודע הוא כך, לגבי ספרדים, שבוע שחלבו תשעה באב, הכל אסור. כלומר, לא רק מוכנת הכביסה שותקת,
בגדים חובסיים אסור ללבוש אותם. מה עם גופיות? כדי שגם כן. הרב עובדיה מקל דווקא בגופיות. טוב, שיקל. סמוך עליו, אדור, גם בגופיות אפשר. רואה להכנה שעושים? מה? ההכנה הם שעושים אין לה כל כך הכל. כתוב, אדם מובש את זה חצי שעה או משהו כזה. זה נגול ללבוש וזה סתם. זה לא ניכר. אז מה זה? לא, זה ניכר, זה ניכר. זה ניכר ישר מהכביסה. אם תורש את זה אחרי יום שלי, עד ראש חודש לספרדים, אפשר. רואים שאתה דורך על זה, לא עד כמה רצפה דורך. נגעו לי על בוש חצי שעה פה בזה. אפשר לחפש לתינוקות, מילים. לא יודע, כל כך לא ניגע בגופיות. אין בידי בדור הזה. עכשיו, אם מותר, אפשר קצת הזמן רץ, לגבי תשעה באב עצמו. יהיה דבר אחד שאני לא... נגיד לו בחריפות, לא אני. לגבי הרמה רצה לומר שבערב תשעה באב לא לומדים תורה. ריבונו של עולם, תלמוד תורה, קיים חיינו והולך ימינו, לא לימוד. אז הנה תשעה באב, העיקר הדין לפרחה. נדמה לי שהרוגות שהיה לומד בתשעה באב. אז הוא הולך גם בפרחה. אבל ללמוד רק דברים שקשורים לחורבן. טוב, אבל... מה יש ללמוד בהם? מה יש ללמוד? הרבה, הרבה. כן. ירמיהו או יום. אבל האדם רוצה ללמוד תורת חיים של כחייה יום יום. קיצור, בפשטות, לאשכנזים, לא רק לספרדים, בערב תשעה באב כן ללמוד. ללמוד תורה. בלילה? ערב. בלילה, לא, ערב. אבל מה, בתשעה באב, אז מתחילים הבעיות. מה עם הבעיות של בתשעה באב? מה הוא? כמובן לא לאכול ולשתות, לגבי רחיצה, אני רוצה, זה דעתי, מי שרוצה יקבל, מי שרוצה טועה. לגבי שטיפת הידיים, כן? מה כתוב בהלכה? שוטפים פרקי אצבעות. כי זה עקרתי באמת, מי שנוטל ידה פרקי אצבעות, גם היום, מה הדין? מורים. לתפילה גם, לתפילה? מה? שנותן לדעת בפילה. כן, זה העיקר הדין, פרקי עצמא זה מועיל. אבל מה שקורה הוא, אלה שמקפידים על זה, יכולים להגיע למצב שלא נטלו את כל פרקי האצבעות, והוא מברך על תירת הרגעים ברכה לבטלה. אני אומר, לא נורא, לא להקפיד, בדבר הזה לא להקפיד, תיטול, אני לא מקפיד. הרי היה כהן, כשעולה לדוכן, איך עושה כהן? נותן את האדם רגיל. בקיצור, בדבר הזה, חרם חילה רבה, ליטול ידיים בלי בעיות. כן? לא יקרה כלום. מה עם נעליים? נעליים זו בעיה. אני לא מתקבל על דעתי מה שעושים היום. יש כאלה שנועלים, נועלים, נעליים ספציפיות, אלה שהכדורגלנים גבשים אותם. והנעליים האלה חזקים וטובים, גם יפים. וגם נוחות. וגם נוחות והכל. קיצור, מי שרוצה לרמות, זה העניין, זה כבר... מה הבית בעשרה? מה הבית? אם אדם הולך הרבה, הולך רחוק, הוא לא חמוש קפקפים. עכשיו נדבר על דוד. נדבר עכשיו לעצם העניין. לעצם העניין, אולי דבר קטן, כשדיברתי בזה, היה זה חן אחמדיה לשמיים, עד חשוב, הלך וקנה לי, קנה לי נעליים שאפשר לקפל אותם. ראיתם דבר כזה? כן, כמו מוקסים. כן. בקיצור, אמרתי ברוך השם. נעלתי אותם, הלכתי קצת כאבים ברגליים, לא יכולתי להתהלך. אז... צריך לדעת את זה. נעלי בית, יש נעלי בית האלה. קפקפים. כנראה... קפקפים. נעליים פשוטות. יש היום קרוקס. יש את הקרוקס, היום כבר יותר נעלי. כן, הגומי האלה, כמדומני שכאלה מוגש בהם הדברים. מי שרוצה לקיים, אבל בעיקר בכיפור, אני מדגיש, בכיפור, כך נהגו ספרדים, מה שאני מכיר, בכיפור הלכו בלי נעליים. בבית כנסת היו בלי נעליים, רק משהו את האחרים, אבל זה הדרך. מי שרוצה, העינוי הזה, בלי נעליים. מה עם סנדלים? מבט. תנ"ך. טוב, אפשר. מורגש. מה, העניין הוא שזה לא ייראה טוב? לא הבנתי. לא. למה הנעל הזאת שהיה אומר של הספורט וזה, זה לא טוב? זה לא יהיה נוח, מרגיש נוח. אז מאיפה כתוב שזה צריך להיות בנוח? זה חינוי.
זה עינוי. לא, לא. אבל העינויים זה רחיצה, שיחה, אכילה, שתייה. גם זה בכלל עינוי. נעילת הסנדל? לא, נעילת הסנדל. עכשיו עוד דבר אחד שצריך לומר, דבר חשוב, לגבי תשמיש המיטה, פשוט שאסור והמבין יבין. מי שרוצה מן הגזה, לדעתי מן הגפה, אני עושה כך. בתשעה באב, כלומר, ערב תשעה באב. המזרון על הארץ, על הארץ, מוריד אותו מהמיטה, על הארץ. יש בזה עניין לראות המיטה על הארץ? טוב, אני אומר... תפיית המיטה, זה חדר... ולהרגיש את האבילות כדבעים ממש כל היום, כל תשעה באב. יש נהגים לקחת אבן. כי אפשר, גם לפעמים אני עושה את זה. אבן תחת הקר, כדי להרגיש את... את האבילות, מה שצריך דיבה, לא המשחק. הרב, היה מזרון אורתופדי, קפיצי, מה זה משנה אם הוא נוצא על המיטה או על הריצה? זה עדיין, זה אבילות כזה. זה עדולה, אבילה, יש שם נוחה, זה טורח, אתה נוחה על המיטה, אתה לא יודע. אחרי להחיק את המיטות ו... אם יבוא חתול, יכול ללקיק. יש מיטות מודרנות של מיטות. מה בוטה? סיום שם, בוטה. מה עובר אליהם? מה יש כאן מזרון? סיום שם. נדע, יש כיבוד. אתה נגוע? אתה ישר לצדיקה. אתה נגוע? צהלה. עשו את זה לבד. כן, אבל השאלה באיזה שעה שעה. צהלה. אתה נגיד לו. הלב, לעשות הרחקות אבל שהוא לא הגיע לבד. שמענו, צריך את השור. הוא אומר שבגלל שעשינו סיום, מה רוצה ברבע לארבע? אפילו אפשר בארבע. ארבע, בארבע. צריך להגיד, טוב, כל אחד שם טוב. עוד יותר טוב. הרב, יש דיני הרחקות בתשעה באב, חוץ מתשמיש, הרחקת המיטות. שלא יבוא לידי... טוב, עמי ונביא בדברים. בסדר. עכשיו, לגבי יום תשעה באב עצמו, דבר ש... מה אתם אומרים על קריאת תהילים? על מה? קריאת תהילים. ביום תשעה באב, האם מותר לקרוא תהילים או לא? שבח, לא? תפקודי השם ישרים, זה כמו שמון ירושלים. אפשר ללמוד הלכות של הרמב״ם על בית המקדש. מי שרוצה, מי שרוצה מה ללמוד, זו הזדמנות, זו הזדמנות ללמוד הלכות אבלות. מה שאמרת על גבי חובה בית המקדש, אבל ללמוד הלכות אבלות, הנה, לומדים הלכה וצריכים אותה, לא עליהם. זה סוף, כך דרכו של העולם. סוף אדם, נגמלה כדי לדעת על החולה. אני לא אלכם כאשר הייתי עבר על אבי, על עניין, על אחי, על אחותי, כל העבילויות. אני קשה לי היה להשתתף בסימפוזיונים, פטפוטים, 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 לא יכולתי לסבול את זה. מי שהיה הייתי עבר, היה הוא וזה, אני לא יכולתי לסבול. מה עשיתי? לקחתי יורי דעה, הלכתי איזה חדר צדדי, ישבתי שם ללמוד הלכות אבלות. וכך בתשעה באב, לדעתי, לנצל את היום הזה, תשעה באב, ללמוד הלכות אבלות. ואיך לומדים? לא ככה, קוראים את הסעיף פעמיים, שלוש, ארבע, עד שנקלט. מותר. במשך הזמן, אדם ידע את ההלכות, מתוך שולחן ערוך. שחת אז גם כן. נעשה כלי. איזה סימן נער? שיל מהם. תחילים שהם בתופים. הרב, מה מותר לבעל ברית ביום תשעה באב? הוא יוצא ביום תשעה באב. לבעל ברית שיוצא ברית ביום תשעה באב. למה לא? תראו לה נדבר באופן מרוצה רוקי של... הרב, שולחן ערוך עם כל הנושאי כלים? טוב, שאלת השאלה יפה. למה, מה? הרי אם הוא לומד את השח, השח מהנה. העומק שבשח, מהנה את האדם. והרי, למה עשו לימוד תורה ביום שבת? שמשים תורה משמחת את האדם. מביאה לו שמחה, באמת התורה משמחת. מי שרוצה, רק קצת... אני פעם אחת, הולכים לעשות סיכומים. פעם אחת, באו להם... לחשוב מי, באו לבית, אמרתי להם, תשמעו, אני עייף בשבת, אני צריך לישון. הנחתי אותם שהתפטפטו, טו, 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 טו. בינתיים אני שומע אותם, ואני עושה סיכומים,
כל מה שביטביטו, טו-טו-טו-טו, בקיצור, ממש, ברוך אלוהינו, שברנו לך בדובים זה לא נטרים, איזה דיבורים, פטטה וזה, ואחו ואחו וכזה, ונכנסים, דרך אגב, חזיל להצטרופי, לשון הרע, רכילויות, גינויים, דברים כאלה, אנשים נהימים, דברים, קיצור, התורה זה לא ככה, מסמך אליו, כי נראה שללמוד הלכות אבלות בלי שח וטס. ככה נראה, אלא ללמוד את ההלכות. יש אפשרות, אולי סיכום של בעיר היטב, אפשר לדבר על זה. אבל שח הקושד התירוצים, לא. עכשיו לגבי תהילים, מה שאמרתי מקודם, מה עם תהילים? מה שרשום אצלי, כתוב, לא משנה רבי, לא לקרוא תהילים בתשעה באב, אך יש נוהגים לקרוא במנחה, אף אגב שאז התורה קוראת, ספר לא, כיוון שתהילים זה דרך בקשה, מתירים במנחה. אני בדע הזו, כלל גדול בידי, כל מי שמקל בתלמוד תורה, ללכת לפיו, כי תלמוד תורה זו מצווה גדולה וחשובה בכל מכל כל. הם נשים. מי שרוצה להחמיר, הייתי מחמיר בנעליים, בבגדים, בשאר הדברים, אבל לא בתלמוד תורה. אם היה תורים בי, הייתי אומר ש... אמרו אותי גם בלילה, לילה הזה, לילה הוא. אותו לילה של... ניטל, גם אין... זה רגע על משהו, ספרדיו לא... זה שטות. שחקים שחר. יש איזה חב"ד שהם מחמירים בזה. שחמט, הרב. הם יעשו שכלי, אנחנו לא... הרב, זה טעות לשחק שחמט. פשיט אשר עשינו. שזה תשובה, ויביא עומר, הרב הקדם גם. זה לא נוגע לנו. אולי לאשכנזים, אני יודע מה המינק שלהם בדבר הזה. גם הרב, זה קצת שחמט. טוב, תדיח את הראש, תדיח את הראש. טוב, השנייה עולה ביום חמישי. תדיח את הראש. יש כאלה מתקלים על השואה, רואים סרט על השואה וכל זה, אני אולי להבילות. שאלה יפה, הוא שאל שאלה טובה, הוא אומר, יש כאלה, יש סרט שמראה את כל העניין של השואה, וזה מעציף, מביא לאדם צער, האם אפשר להסתכל בדבר הזה, מי שיכול? מי שלא יכולים? אני לא יכול, מה שקשה לי. אני כשרק ראיתי את הביטנים, הייתי בפולין, או שוויץ, שם, ראיתי את הביטנים, לא יכולתי, הגרשתי רע, יצאתי, הרבי שושן ואחרים, תמשיכו, אני לא רוצה, לא יכולתי לסבול. מי שיכול, הדבר הזה, אולי זה קצת יזעזע אותו כדי לחזור בתשובה ולומר לקדוש ברוך הוא, די, הגיע הזמן. בני בית המקדש שהביא עמנו. לגבי מלאכה בתשעה באב. כתוב בתקנ"ד, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושים. במקום שנהגו לו לעשות הם עושים. ובכל מקום, תלמיד החכמים בטלים, וכל הרוצה לעשות לעצמו תלמיד חכם לעין זה, עושה, אפילו במקום שנהגו לא לעשות. מותר לה לדרגו אפילו בביתו, עד כאן. בקיצור, גם במלאכה, תולי במנהג. הדבר הזה, מי שהוא לא יודע מה המצב היום. איך המצב היום? לא יודע, אתם יודעים. חילונים רואים שהם עובדים, נראה לי. כאילו, לא יודע, הכל פתוח. הפועלים, הפקידים, מה הם עובדים? הרב, זה יום בחירה. פקידים עובדים. המדינה זה יום בחירה. פקידים עובדים. זה לא יום של עבודה... בחירה במקום? לא, זאת אומרת, אפשר או לבחור לעבוד או לא. עובדים, בתכלס זה פקידים. אפשר לחיים עבודה. אפשר לעבוד. מה זה פקידים? צד החוק, עובד שרוצה להגיד שהוא לא עובד בתשעה באב, יכול להגיד את זה. אז כדאי לעשות את זה, כדאי. אבל השאלה... מה עושים בתשעה באב? זה הכל. אם מה שהוא אמר, שיש כאלה שמשחקים בדמקה, או בכל מיני משחקים כאלה, זה דברים שונים. אם כן כדאי שיעבוד. לגבי פלקנטיה, להרוויח או להסתכל, במקום שנהגו לו לעשות, לעשו, במקום שנהגו לו לעשות, בזה תלוי במנהל. אבל מקולץ, מותר לפתוח מקולץ, פה מותר לקלוץ. היינפש.
אני ממשיך. אפשר להתיר לילדים 12, 13, 14, שהצום קשה להם, שהם יראו סרטים, סרטים רגילים, לא שואה, סרטים. הם עכשיו קשה להם הצום, והם רואים סרטים ומעבירים, וזה בהרבה בתים. סרטים רגילים של ילדים. זה נכון, סרטים רגילים. שאלה צדדית. זה בוא. האם מותר לכתוב בתשעה באב, מותר לכתוב. זה כדאי לדעת את זה. משנה ברורה, כתב את הספר שלו בחול המועד. דווקא בחול המועד, אלא גם דבר הזה. זה תורה כתוב ברמה שלה. מה עם סופר? סופר סתם? זה עבודה, פרקמטיה. אני יכול למועד גם יכול לקרוא. זה דינו, יש אומרים שדינו כדין כתובה בחול המועד. לגבי סופר הציטון מרוויח מזה. דבר הרבה זה שלה. זה נקרא הרבה. טוב, אין בידי. בניין אסור, בניין אסור אפילו לדגוי. בניין אסור אפילו לדגול. יש פה מצוקה של דיור במדינה. אז כמובן, טוב. שבנו בנימין בשבוע. אני חושב. רב, תשובה של הרב עובדיה. אבקש מכם דבר זה, כיוון שהוא אמר את זה, דבר חשוב. אם ירצה השם, נשלים פעם הבאה. חשוב שקצת... יש הלכה בשולחן ערוך, בסימן סמך סעיף דלת. מרן אומר, מצוות צריכות כוונה. אתם יודעים שיש כאן שתי כוונות במצוות? שתי כוונות, מה שתי כוונות? כוונה לצאת את החובה? מה זה את החובה? הבורא ציווה אותי להניח תפילין, הבורא ציווה אותי להניח פתי וטלית, לברך ברכת המזון, מזוזה. זה כוונה אחת. מהי הכוונה השנייה? הכוונה השנייה למשל, ציצית. ציווה אותי כדי לזכור את המצוות. תפילים, היו על ידיך לב ומוח לשעבד את הבורא. כוונה או סוכה, כשאדם נכנס לסוכה, מה הוא מכוון בסוכה? יציאת מצרים וכל הדברים, ענה נקבות. זו הכוונה. אז מצוות צריכות כוונה להלכה בסימן סעיף דלת, צריכות כוונה. ואם אדם לא כיוון, לא יצא. אם אדם לא כיוון לצאת את חובת המצווה, לא יצא. אני עכשיו רק מתחיל את הדבר הזה. יש שם באותו סימן, סמך, סעיף דלת, יש ביאור הלכה. דבר מאוד מטמיע. אני בדרך כלל המשנה ברורה אצלי למעלה, אבל בדבר הזה לא כך. הוא אומר, מה הדין? למשל, אני אגיד את המשל כדי שאתה אומר, תלית. אדם שהתעטל בתלית או נכנס לסוכה, לא התכוון, איך התעטל בתלית? סתם כך, לא לרשם, לא לכוונה. לא התכוון שמצווה. אומר ביאור הלכה או לסוכה, נכנס לסוכה ולא התכוון שמצווה, אומר ביאור הלכה. הוא עבר איסור. איזה איסור עבר בתלית, כשהוא התעטה בתלית, בלי כוונה? לובש בגד, שיש בו ארבע כנפות, בלי ציציות. הרי יש בו ציציות, כן? אבל כיוון שהוא לא התכוון למצווה, הוא, כך מי הוא יכול אותו לומר, אם הוא לא מתכוון למצווה, זאת אומרת, בשביל מה לבש את זה? אז מי מלא יוצא, לובש בגד שיש בו ארבע כנפות בלי ציציות. לא, לא מובן. אז זה לא... אני אגמור, עוד סוכה. נכנס לסוכה לא לשם מצווה. הוא אומר, זה נקרא שאכל לא בסוכה. זה לא נכון. לראשון או לא? לא נפקא מינה. לא נפקא מינה. הרב סוף זמן ירבך, הוא דחה אותו מכל וחול והביא ראיות כהנה וכהנה וכהנה. ויש ראיות. יש איזה פוסק שאומר, אדם תקיעת שופר,
איפה תוקים שופר? במקום שלא מתונף. לא לתקוע מקום לא מתונף. עכשיו, לפי המשנה ברורה, אם אדם לא התכוון למצווה, אם לא התכוון למצווה כשהוא תקע בזה, ממילא מה קורה כאן? לא יצאה, אבל האם נקרא שהוא תוקע במקום תונף? במציאות הוא תוקע במקום תונף. לא מובן שתדבר. כבר לא מובן. זה לא הגיוני, אם הוא רוצה לשים בגד בלי ציצית, הוא ישים בגד בלי ציצית. לפי משנה ברורה, כאשר האדם לא מתכוון לשם מצווה, הוא נקרא... עבריין. לא, זה כולם יודעים, לא את זה, לא את זה, לא. אם הוא לא מתכוון למצווה, אז זה למשל תליץ. אסור ללבוש בגד שיש בו הרבה כנפות בלי ציציות. לא ככה? נמלא, נתפוס הלכה למעשה. יש כאלה אצל אשכנזים, מי שרוצה להתפלל ערבית או מנחה, עם תליץ. אבל הוא ממהר, והוא כשהוא ממהר, הוא לא מתכוון לשם מצווה, אלא לשם מה הוא עושה את זה? כבוד הציבור. כבוד הציבור. הוא עבר איסור, שלבש בגד שיש בו ארבע כנפות בלי ציציות. לא, לא יודע. זה מובן, אבל יש בו ציצית. יש בו ציצית. זה שהוא לא כיוון בשביל הציצית, הוא אומר שזה לא עשה מצווה, זה לא מסתבר. זה לא מסתבר. אם הוא רוצה ללבוש בגד בלי ציצית, ללבוש בגד בלי ציצית, אבל יש בו ציצית. אז לא מתכוון. אם הוא לא מתכוון לשם מצווה, אז הבגד הזה שהוא לובש, בשם מה הוא, מה הוא? נחשב בגד לא מצויץ, אבל זה לא נכון. בגד שישבו ארבעה כנפות ולא שמו בו ציציות, עבר עבירה, הנה הוא עבר עבירה. אתה אומר, יש בו ציצי. אני רק משיב, לא לחשוב את המשנה ברורה, הוא טועה. אבל באמת, בדם להלכה לא כמוהו, לא כמוהו, אלא באמת לא עובר איסור מי שנוקע. רק אני את זה רציתי, בזה אני מסיים, הלכה למעשה. מי שרוצה לעלות לקרוא בתורה, אני מדבר לאשכנזים, או ספרדים, לא כמינה, אם הוא לוקח תלית של בית הכנסת, תלית של בית הכנסת נחשבת, שייכת לכל אחד ואחד, יש הלכה. תלית שאולה, לא מברכים עליה. לזכור את זה, תלית שאולה, לא מברכים עליה. למה לא? למה לא? בגדיהם. הבורא ציווה, תעשי ציציות בבגד, הבגד שלך, כשאתה שם בו ציציות, אתה נזכר בו. תפילין, לא ככה, תפילין, שאולות, מברכים עליהם. אז אם אדם לוקח תלית לעלות לדוכן, או, זה כך צריך להיות, או לקריאה לתורה, או עוד דברים, איזה דבר אחר עוד, או להיות חזן, כל הדברים האלה חייב לברך על התלית. קהל יכול לצאת איזה חובה, אם רוצה שבלי זה נעלה. אבל זה של בית הכנסת. תלית של בית הכנסת נחשבת שלי, שלו, שלו, שלו. כל מי שלוקח אותה זה שלו. מה? מה שאולי?